תופעה שבה נעשה שימוש באינטרנט על מנת להשמיץ, להטריד, להביך, להפחיד או לתקוף אדם יחיד או קבוצה באמצעות רשתות חברתיות, מיילים, סרטונים, הודעות ואתרי אינטרנט. על מנת שבריונות רשת תחשב ככזאת על שני הצדדים להיות קטינים. על פי מחקר שנערך בין השנים 2008 ל-2014 עולה כי נרשמת מגמת עלייה בהיקף התופעה. בשנת 2008, 8% מהתלמידים התלוננו על בריונות ברשת. בשנת 2012 הוכפל אחוז התלמידים, ובשנת 2014 הגיע ל-27%. עוד עולה מהנתונים כי בנות נפגעות יותר מבנים, ובנוסף, מעל 60% דיווחו על פגיעה ביכולת הלימודית. 17% ממשתתפי המחקר הודו כי הטרידו ברשת. 46% היו עדים לבריונות ברשת, אך לא עשו דבר כדי למנוע ולא דיווחו למי שצריך. לבריונות ברשת יכולות להיות תוצאות חמורות, כמו התרחקות חברתית, הסתגרות בבית, דיכאון ואף התאבדות. בישראל קרו כמה מקרים בהם קורבנות בריונות ברשת ניסו להתאבד ואף הצליחו. אלברט איינשטיין אמר, העולם לא יושמד מאלה שעושים רע, הוא יושמד מאלה שמסתכלים מהצד ולא עושים דבר. מפסיקים לעמוד מהצד ואומרים לא לבריונות ברשת.